אני יובל ואני בניתי פה מיצב בשם הסוכה של שלומית, בהשראת השיר שלומית בונה סוכה, שבעצם בשבילי הסוכה הזאת מסמלת את הבית. בניתי אותה אתמול מ-12 בצהריים עד 7 בערב בערך. עדיין לא סיימתי את המיצב עד הסוף, והיום בבוקר כשהגעתי לכאן, בבוקר צהריים, סביבות 12:30-1, זה מה שנשאר מהמיצב, הדבר הזה. שקבלן הגיע, קבלן שקראו לו, שפקחי עיריית תל אביב והמשטרה הירוקה קרא לו, והם פשוט הרסו את זה בצורה כזו שאני לא יכול לבנות את זה שוב. אגב, הם גם לקחו את סוכת המצילים שהייתה שם, הם פשוט העמיסו אותה על המשאית ונסעו כמו שהיא, את הסוכה העמיסו על... זהו.